מנדרינה, קליפה, קליפה דקה, אבל אם אני אקח פמלה, אני אקבל קליפה אהבה. בקיצור יש כדור, שתי קיו, סביב הכדור, יש קליפה אהבה, אוקיי? נגיד פה R, נגיד פה שתי R, נגיד פה שלוש R. עד חלק הפנימי של הקליפה, זה חלק חיצוני של הקליפה, שתי R, שלוש R, בקיצור. דבר הכי חשוב, ששדה חשמלי בתוך הקליפה אהבה, אפס. מעטפת דמיונית, ובתוך המעטפת אני צריך לקבל שדה חשמלי שווה לאפס, נכון? אבל יש פה מטען שתי קיו. זאת אומרת, לחלק הפנימי של קליפה אהבה אמור להיות מטען שתי קיו. שתי קיו פלוס מינוס שתי קיו, אני מקבל אפס, כמו שאמור להיות. אבל הקליפה אהבה, נגיד, טונה עד 6Q, סתם דוגמה, 6Q, מה זאת אומרת? מינוס 2Q פלוס Q פה זה Q1 ופה אני מחפש Q2, זאת אומרת זה מינוס 2Q זה Q1 פלוס Q2 אמור להיות שווה כמה? 6Q סך הכל. מה המסקנה מכאן? ש-Q2 שווה כמה? 8Q. זהו. 8 פחות 2, אני מקבל 6. יופי, אם אנחנו מבינים את זה, עכשיו אנחנו יכולים לפתור כל בעיות, נגיד ככה, ככה, ככה. פה 7Q, פה Q1, פה Q2, ופה קליפה טוענת עד כמה? עד 18Q, סתם דוגמה. אז מה אני מקבל? הופ! אז זה Q הזה מינוס 7Q, נכון? אז מינוס 7Q פלוס Q2 שווה 18Q. אז Q2 שווה 25Q. הנה, פתרתי. פה מינוס 18Q, אז בבקשה, פה מינוס 18Q. מינוס 18Q, מה יוצא Q2? נכון? זה יוצא 11 עם סימן מינוס Q. זהו, תודה רבה, כל טוב, להתראות. אם אתם רוצים לדעת הרבה יותר, מה אני מבקש? להצטרף למועדון של אליגור, רק 14.90, ואתם מחוסנים מכל הצדדים. אני מבטיח שבמבחן בגרות אתם מקבלים ציון מצוין. רק 14.90, ואתם חברי המועדון. תודה רבה, כל טוב, להתראות.